השבוע פרשת תצווה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. אנו נמצאים בפרשת תצווה. אנו נמצאים בפרשת תצווה. הקדוש ברוך הוא מייחד ציווי על השמן זית בפרק כ"ט בפרשה, ושכנתי בתוך בני ישראל. אומרים חז"ל במדרש תנחומה, סוף פרק כ"ט, ושכנתי בתוך בני ישראל, נתאווה הקדוש ברוך הוא לדירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא הייתה לו תאווה לדירה בעולם הזה. תאווה זה דבר מאוד מאוד גדול, זה לא... אפשר להבין, כפי מה שכתוב אצל אדם הראשון, וכי תאווהו לעיניים, כמו בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, כותב רבנו בחייה, בכל מאודיך, בכל תאוותך. אנחנו צריכים לאהוב את השם בכל התאווה שלנו. למעשה, יש רצון, יש אהבה ויש תאווה. תאווה זה גבוה ביותר, זה כמו אדם שהוא מתאווה. יש אדם שהוא עובר ליד חנות פיצה, הוא יושב בבית שלו, הוא לא מריח את הריח של הפיצה, הוא לא רעב בהחלט. קצת רעב, מציק לו קצת הרעב. הוא רוצה פיצה או לא רוצה? הוא רוצה. יש אחד שהוא גם רעב וגם עבר ליד החנות פיצה וגם מריח את הריח של הפיצה. והוא גם יודע שיגיע לבית עוד הרבה זמן. זה גם כן אחד מהגורמים של הרעב, של התחושה הקשה. והוא מתאווה, הוא מתאווה. זה גם עדיין לא כל כך תאווה גדולה, כי יכול להיות שהוא רוצה, אבל הוא לא מתאווה לגמרי, אבל תאווה זה דבר גבוה ביותר, זה הדבר הגדול ביותר, שבאדם כבר יצא, הגאווה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. לפעמים האדם עושה דברים, וחבל שהוא מתאווה, הדבר הוא לא נשלט. והקדוש ברוך הוא, כביכול, חז"ל משתמשים במילה הזו של תאווה, כלפי בורא עולם, שהוא התאווה לדירה בתחתונים. צריך להבין, זאת אומרת, מדובר פה ברצון כל כך גדול של בורא עולם, לדירה בעולם הזה, בעולם השפל הזה, ובאמת צריך להבין למה. הלא בורא עולם, יש לו עולמות שלמים, שמשבחים אותו ומפארים אותו מלאכי השרת בכל יום. כפי שאומר הגר"א על הפסוק, אני, הוא ראשון ואין אלוקים עמדי. זאת אומרת שיש בשמיים, על פי ספר מגלה עמוקות, 955 רקיעים, וכנגדם יש 955 פסוקים בחומש דברים, שמשה רבנו למעשה בכל פסוק עלה שווה רקיע. עד לעיני כל ישראל, שם הוא הגיע לרקיע של 955. אבל 900 רקיעים, יש רשות לבני אדם להיכנס לשם. אבל הרקיע, מהרקיע 901 עד הרקיע 955, זאת אומרת, ל-55 הרקיעים האחרונים, אין רשות לאף אחד להיכנס. רק בורא עולם. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אם לא תניחוני לבכות, במסתרים תבכה נפשי, מפני גאווה. שזה ייכנס למקום שאין רואים. יש עולמות, 55 עולמות, אומר המגלה עמוקות, שם רק הקדוש ברוך הוא נמצא. הוא אומר, והפסוק, אני, ואין אלוקים עמדי, זה בדיוק הפסוק ה-901 בחומש דברים. אומר הגר"א. ולכן, שכאשר משה רבנו הגיע ואמר את הפסוק הזה, הוא אומר, אין אלוקים עמדי, רק השם שם. איך הוא מפרש הגר"א על פי המגלה עמוקות? אז הקדוש ברוך הוא יש לו כל כך מלאכי השרת שמשבחים אותו ומפארים אותו, בכל יום ויום. אי אפשר בכלל להבין מי שיסתכל בפרקי החלות בפרק רביעי, מה זה מלאכי השרת? איזה גודל כל אחד מהם, כפי שאומרת הגמרא גם במסכת חולין בדף ס', וכמה מלאכי השרת משבחים את הקדוש ברוך הוא, ויוצא קולם מסוף העולם ועד סופו, ומהם מלאכי רטט, מלאכי זיו, כל מיני סוגים שונים של מלאכים, שאין לנו בכלל את המושגים להבין בכלל במה מדובר. אנחנו יכולים להתפעל מגודל המילים, אבל להבין בדיוק, אולי יכולים לתאר לנו המפרשים איזה פירושים שונים שקצת יתארו לנו, יעוררו את המחשבה, ומה שאנחנו כן יכולים לתפוס, אבל דברים שבאמת לא ראינו, או לא יכולים, כפי שאומרת הגמרא במסכת ברכות דף ח' עמוד א',
אלמלא ניתנה הרשות לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד כנגדה. אנחנו לא רואים שום דבר, אנחנו לא רואים כלום, אבל וכולם משבחים את בורא עולם. ובורא עולם בכל זאת אומר, אני מתאבל לדירה בתחתונים, וצריך להבין ששם יושבים כל הצדיקים, ועטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה, אברהם, יצחק ויעקב, וכל גדולי הדורות הנאים, אמוראים, סבוראים, כולם יושבים שם הראשונים והאחרונים. היו, כולם, רק נעלה, על דל סיפותיהם נעלה את שמותם, כולנו נאחז בחיל ורעדה, וכולם נמצאים שם, ועובדים את הקדוש ברוך הוא ודבקים בו. והקדוש ברוך הוא מתאווה לדירה בתחתונים. על מה? על מה ולמה? אנחנו חייבים להבין את זה, בשביל להבין מה אנחנו באמת עושים פה בעולם הזה. אבל באמת זה לא סוד, שבעולם הזה האדם יכול להשיג את הבורא יתברך בדבקות בהרבה יותר מבעולם הבא. זאת אומרת, בעולם הבא נכון שמשיגים דבקות ברמה בהרבה יותר גבוהה, עם הבנה יותר גדולה, נפשי אדם מאוד וכו' וכו'. אבל האפשרות לנסוק ולעלות, המהירות שהאדם משיג דבקות, זה מהירות שונה לחלוטין בעולם הזה ובעולם הבא. בעולם הזה אפשר בנקל בהרבה יותר להשיג, יש קונה עולמו, אומרת הגמרא במסכת עבודת הדף י' ודף י"ז עמוד ב', יש קונה עולמו בשעה אחת. גדולה תשובה, אומרת הגמרא במסכת י"ד דף פ"ו, שהוא מגעת עד כיסא הכבוד. בן אדם יכול להגיע למקומות גבוהים מאוד, שם בן אדם יכול להגיע לכיסא הכבוד, לא? מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים, אינם יכולים לעבוד, כפי שאומרת הגמרא במסכת ברכות דף ל"ד. שם אפשר להשיג מישהו לא בעל תשובה, יכול להשיג כזאת דרגה, מה פתאום? שנים על גבי שנים, מה שאדם עושה בתיקון, בבחייה אחת, בתשובה אחת מאהבה, והקדוש ברוך הוא בעולם הזה, הוא מתקדם שם, שנות אור הוא מתקדם בשנייה אחת פה. יש קונה עולמו בשעה אחת, שעה אחת הכוונה היא שנייה אחת, כן? כמו מוטב על אדם שיהיה שותה כל ימיו ואל יהיה רשע, שעה אחת לפני המקום, 59 דקות אפשר להיות רשע. שעה, לא, הכוונה היא שהכוונה, אמרנו כמה פעמים שהכוונה היא, שעה זה שנייה אחת. אדם קונה עולמו בשנייה אחת, זה בעולם הזה. גם בעולם הזה אדם יכול כל רגע להיכנס לבית הכנסת. כל רגע יכול ללמוד, יכול לדבר עם השם, יכול להתפלל כל רגע, להניח תפילין, לעשות מצוות, כל רגע. שם זה לא ככה. צריך הרבה זמנים מיוחדים שהאדם יכול לגשת, יכול להתקרב. לא כל אחד, מי שעוזב, אם על המלך טוב, יתן לי נפשי ושאלתי ואמין בקשתי, עד שהוא ייכנס, עד שהוא יקריא את הדברים. לא כל אחד יכול בכל רגע להיכנס כבלע את הקודש. אבל פה אנחנו יכולים, אדם נכנס לבית הכנסת אפילו, שם את הכוח החליפה בתוך בית השם. שם זה, מכניס שקית מהמקווה, הוא שם אותה בבית הכנסת. אם אתה נורמלי, בשמיים אתה יכול לשים שקית מהמקווה בתוך ההיכל של המלך? כן, מותר. תשמע, מותר על פי הלכה, אפשר להתיר את זה. אז תשמע, יש פה קרבת השם, האדם הוא בן בית בהרבה יותר בעולם הזה מאשר בעולם הבא. אם הוא זוכה באמת להבין איזה השגה הוא יכול להשיג עם הדבקות בקרבת השם שלו בעולם הזה, זה בהרבה יותר בעולם הבא. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, עשו לי מקדש, עמדים תורה, אומר, ושכנתי בתוך בני ישראל, אני מתאווה לזה. אני רוצה את זה, יש קרבה שבעולם הזה אנחנו משיגים מה שאי אפשר להשיג בעולם הבא. הניסיונות של הדור הזה, עם כל הקושי, אדם יכול להבין מה הוא משיג, איזה השגות רוחניות נענות, אדם יכול להתקדם דרך ניסיונות שיש לו. רק יש לו ניסיונות, הוא עומד בהם. אמר חם שלום, בשם אביו, רבי אפרים הכהן, אמר שדווקא בדור הזה, זה משהו שלא היה בדורות הקודמים, אדם יוצא לרשות הרבים, אומר, הוא יכול לקיים בכל רגע 100 מצוות. יכול גם לקיים בכל רגע 100 עבירות, אבל בגלל שהוא יכול לקיים 100 עבירות, והוא לא לכן הוא מקיים 100 מצוות. הוא אומר, זה הפלוס. ואתה צריך להבין, כמו אדם נכנס לבורסה, תשמע, נותנים לך עכשיו הון עצמי של 8 מיליון. כך, תשקיע. תשמע, אתה יכול עכשיו להרוויח ב8 מיליון תשואה יומית של 200,000 שקל, 500,000 שקל, 600,000 שקל. אתה יכול להרוויח כל יום הרבה כסף. אבל אם לא תשקיע במקום הנכון, אתה גם יכול להפסיד גם כל יום 800,000 שקל, 1,000,000 שקל, כל יום אתה יכול להפסיד. אבל אל תשכח, אתה בבורסה. אנחנו בבורסה, אנחנו נמצאים בהשקעה הזו, אנחנו נמצאים פה בתוך עולם של עשייה, עולם של זכויות, רק אם האדם יודע להסתכל בצורה נכונה וחיובית על העולם, להסתכל בצורה נכונה ובריאה על כל הניסיונות, איך בורא העולם מדבר איתנו בבריאה. הוא כבר יהיה מאושר.
לראות את הקדוש, לראות את האהבה שלו, כמה שהוא אוהב את הבנים האהובים, כמה שהוא משפיע את השפע הזה, נותן לנו כל כך טוב בעולם הזה, תעשו מצוות מתי שאתם רוצים. אומר רבי חנינא בן הקשיא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. הוא באמת רוצה לזכות אותם, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כותב רבנו דן ברטנורה, פירוש, אומר, הרבה להם מצוות, ויש מהן שיעשה אותם האדם בלא טרחה כלל. יש מצוות שאדם עושה אותם על הדרך, איך שאומרים. ובכל זאת, כדי להרבות שכרם. זאת אומרת, ברור העולם רוצה לתת לנו שכר. הוא מחפש בו הזדמנויות איך לתת את זה, איך לחלק את זה. יש, שמעתי כבר הגיע הזמן לסיומו, אבל שמעתי שבעזה ביקשו שם מכל המדינות להפסיק להביא לנו סיוע רפואי כל מיני מחסנים מהקורונה. מה קרה? נשאר להם בעולם מלא עניינים מהקורונה. מורידים להם שם, מנחיתים להם שם כל מדינות העולם מנחיתים להם שם סיוע רפואי. אומרים הכל, כל מיני בדיקות קורונה, כל מיני מסכות, להפסיק, לא רוצים את זה. אז זה, נשאר להם כל מיני דברים שאין להם מה לעשות איתם. מביאים את זה. אבל כאן זה לא ככה, בורא עולם יש לו אוצרות, הוא מחפש איך לתת, מחפש איך הוא יאתגר, יש עודפים. אמרו לי משרד החינוך, קיבלו טלפונים בקורונה, אמרו להם, אם עוד כמה שבועיים, 3, לא משתמשים בזה, הטלפונים האלה יורדים, אי אפשר להשתמש איתם. חילקו את זה למורות, לכל עובדי החינוך, אמרו להם, צ'יק צ'ק, תעשו מזה שיחות, לפחות 2 שיחות צריך, כדי שזה ייכנס במערכת ולא יימחק בזה. תראו מה זה. צריכים לתת איזה דדליין שזה מסתיים בשביל שיחלקו את היתרונות, אבל בורא עולם מחלק את כל המתנות. אין זמן, בורא עולם רוצה לחלק, לפיכך בא להם תורה ומצוות. העיקר תיקחו. אפילו דברים, אומר רבנו דן ברטנורה, שיעשה אותם האדם בלא לטרוח. כל זה כדי להרבות שכרם. איפה אני אתן לך? בני יקירי, אני רוצה לתת לך, בוא, תיקח. העיקר, הקדוש ברוך הוא רוצה, איך שאומרים, לחסל את המלאי, רוצה לתת מלאי שלא נגמר לעולם. אבל זה המידה של בורא עולם. תסתכל על החסד שבורא עולם נתן לנו. כמובן, שאם נסתכל על זה באור חיובי, נזכה, נתעלה, נתקדש, מעלה, ושכנתי בתוך בני ישראל, נזכה שהקדוש ברוך הוא יהיה לו דירה בתוכנו, וכן יהי רצון ולומר אמן. איך הרגע כשאומר את זה?